מה? מתוך ה-15, מה הפרח של לקוחות? אז סביר להגיד, מתוך 15 יש איזה 4-5 לקוחות שהם רק משקיעים, בסדר? עם אלה אין יותר מדי אפשרות לרוץ איתם בכל העיר ולהראות להם, וזה דירה שיש לך אטרקטיבי להשקעה, אתה בא, מראה אותה, 2, 3, 4 אנשים, אתה מחתים אותה, זה נחשב גם כלקוחות חדשים, אוקיי? אבל שוב, זה גם תלוי מערב חדש גם? מה? למערב חדש בינואר גם גייסת? לקוחות? כן. כן. כמה מתוך 15? מתוך 15, לפחות, אני מניח שזה 3 לקוחות. 3, 4. זאת אומרת, אם זה לא אלה, היית ב-10-1. ב-10-11. זאת אומרת, זה כן הוסיף. זה כבר שמח לשמוע. בגדול החודשים האחרונים, אני רואה בסדר גמור, והם גם רואים שזה נותן תוצאות, אוקיי? לפי דעתי, זאת אומרת, אם אנחנו מנסים להמציא לך איזושהי נוסחת זהב, מה שנקרא, שלך אישית, אז זה. משהו כמו ינואר. ינואר מעורב עם דצמבר, כי הכנסות של ינואר, זאת אומרת, אני סופר הכנסות מתי תכלס קיבלנו כסף. אז חלק מזה זה גם תוצאות של דצמבר, אוקיי? זה הנוסחה שלך. זאת אומרת, 15 לקוחות חדשים, ואתה מסוגל להביא אותם, זאת אומרת, אוקיי? אתה גם גייסת במערב חדש וגם נכסים, גם במערב חדש וגם פה, זאת אומרת, אתה נותן פרסום מורכב. וטוב שאז נתתי לך פרסום, אתה זוכר, לא רצתי ונתתי לך, והתחייבות. עובדה שזה נתן פירות. גם גייסת לקוחות וגם גייסת נכסים וגם זה הביא לתוצאות. או שאם לא הביא במערב חדש בינתיים, אז אם תמשיך זה הביא. מה זה בעצם? ביוטיוב? ישיבת צוות, יופי. מצגות. שלא יגידו שאנחנו לא עושים פה ישיבות. מצגות, גם די בסדר. זאת אומרת, לכל 15 חדשים אתה הצגת איזה 45 פעמים. זאת אומרת, גם לחדשים וגם לישנים וגם למשנה. זאת אומרת, זה בסדר? המספר הוא בסדר גמור? תכין את זה קבוע כפרה. ומה הקבוע? איפה אני אשים את זה קבוע? אתה יכול להכין את זה קבוע פה, הנה. בסדר. נפתח את זה לך. לא, אין בעיה, בסדר. בוא ככה. זהו, הכל בסדר. עכשיו, מה שאני שמתי לב, שמבחינת ראיתי, המספר שלך לא גדול במובן. אתה מבין גדול? 16? לא ראיתי. למה? לפחות בהשוואה לאחרים, למה? זה לא מספר גדול. אתה רואה, אתה יוצא, רואה? אתה חושב יש קשר מאוד, שים לב לזה, יש קשר מאוד מאוד קרוב בין ראיתי לגייסתי. אוקיי? לא בדיוק, סליחה. לא בדיוק. אני אומר לך, מה אני מתכוון שאני אומר לך קשר? אם אתה גייסת 30 דירות בחודש, תביא להניח שהמצע שלה היית גם 30 דירות. אתה מבין? או זה אתה אומר? נכון. כי כשאתה מגייס, כביכול יש לך פחות זמן לראות. וכשאתה מגייס פחות, אז יש לך זמן יותר פנוי לראות מה שאחרים מגייסים. זה סתם, אתה מנהל את הזמן. כי הזמן שלך והזמן שלי זה אותו זמן. נראה לך אתה באמת מנהל את הזמן. בסדר? אבל בדרך כלל זה באמת הולך ככה. אני לא אומר שזה לא מספיק, אוקיי? כי אני תכלס בודק תוצאות. לכל סוכן יש את המספר משלו, אוקיי? אחד צריך לגייס לקוח אחד וזה עסקה סתם דוגמה, ושני צריך לגייס באמת 15 וזה כן עסקה אחד גם, אוקיי? אז זאת אומרת, זה המספר שלך. פשוט ביחס למספרים האחרים שאני קצת מכיר אותם מפה, קצת, זאת אומרת, הוא יותר נמוך, אוקיי? ביחס לחלק מהסוכנים. אבל זאת אומרת, לא מה שיש לי טענה איתו, זאת אומרת, אם זה המספר שלך, זה המספר שלך, אוקיי? מה אמור להיות שם לא נמוך? אני לא רוצה להגיד לך מה, זאת אומרת, מה לא נמוך, כמה רואים,
ממוצע. 30 ו-40, בין 30 ו-40 בחודש. זה לא ממוצע, יש תוכנית שרואים 30-40 בחודש. אוקיי? אבל גיוס לקוחות פחות משלך. אוקיי? לפחות בחודש האחרון. מן הסתם, יש להם זמן, בגלל שהם לא יצאו מספיק עם לקוחות אולי, יש להם זמן לראות דירות, זאת אומרת, מנהלים את הזמן, בסדר? אבל בסדר, זאת אומרת, לא מה שאני אומר, אתה צריך לשפר ולראות, תמיד צריך לראות, אוקיי? אבל אם אין לקוח, אז תמיד, אז אפשר לצאת ולראות, להצטרף למישהו, אוקיי? בסך הכל זו ספורה שיהיה לך בעיניים, אוקיי? אבל בסך הכל זה המספר. אז תראו, לכל סוכן, כמעט לכל סוכן, אוקיי? אני מנסה להמציא איזשהו מספר זהב, אוקיי? מספר זהב שלך זה 15. מה הכוונה? 15 לקוחות חדשים, 15 גיוסים, ו-15 כפול 3. 45 מצגות, וזה המספר, אוקיי? ראית, גם סביבו 15, זה אתה עומד ב-16, זה סביר, זאת אומרת, אם זה נותן לך תוצאות טובות, נכון לעכשיו זה המספר, אז תשמור על המספר הזה, זאת אומרת, זה היה לא לקח אותו כדוגמה, ולפי זה היעדים. את כל זה אני יכול לבדוק במאגר בעצם, נכון? כמובן, פעולות שלך, דוח פעולות שלך אישית. בסדר? אז את המספרים האלה פשוט תתרגם לכל שבוע, ותצטרך את עצמך כל שבוע. אתה יושב עם דימה כל שבוע. דימה טוב עובדת. דימה טוב עובדת, ניתן לך את כל שבוע ואתה תבדוק, הקטע האלה שאתה מדבר. יושב כמעט בסוף שבוע, תראה מה עשית, מה לא עשית, אתה צריך לחזק. בסדר, אבל בגדול זה המספרים. תמשיך בדרך הזאת, הממוצע שלך יעלה משמעותי. בשמחה. זה מבחינת המספרים. דימה, מה אתה עושה? דיון, מה יש לך להוסיף? רגע, אני מסיים. צלם?